dicen que ausente. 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 אני בדיזינגוף סנטר, לא רואה אף אחד ממטר, בן 15 הייתי, כמה פירסינגים עשיתי, מסתובב לי בסנטר, לא מבין בדיוק מה הפרמטר של הבדיקה הביטחונית בכניסה, ועכשיו חברה שלי בשירותים בוכה. קניתי לה מיץ ענבים, אולי זה הצליח לשנות את העניינים, יהיה לה מתוק בפה. ואם זה לא יעזור, אז זה נעשה קפה. אני אוהבת קפה ומיץ ענבים. זוהי אנלוגיה לחיים. מחפשת בחור שלא ידרוש שום דבר. רק שיצליח לספק סקס נהדר. תל אביב, לייפסטייל ואני קצת מתחרט. על היצרים מתקשה להשתלט. אצלי בלב צובט שאני רוצה אותך. גם רוצה את האחרת. חי בסרט. כבר כמה חודשים היא לא גומרת לטנטרה מתמסרת לפחות ככה היא אומרת פה שעות זה לא כיף, אני מתעופף המוח שלי יפוף, אני מרגיש את הלב איפה שרדלת, אני מת להתחפר בנובמבר אני לא משפשף בת זונה גנבה לי משף בת זונה גנבה לי משף, זה לא כיף כימיקלים לא נוגע, חומץ תפוחים אני חופף דיזנגוף סנטר And these are golf center נראה לי הוא בוגד בי חוזר הביתה כול עורך אז יהיה לי זה כואב לי מות המונוגמי היית עם סרון מה אתה משקר לי אין לי סנטר